בלב ים, בעיצומה של סערה, בלי חשמל, מטולטלים מצד לצד. חייהם של 21 עובדי אוניית המסע היו תלויים אמש בחסדיה של הסופה הפוקדת את אזור סידני. המחלצים נאלצו להתמודד עם רוחות של 50 קילומטרים לשעה. Good evening. It was hoped conditions would ease, but Sydney's flood crisis today reached a dangerous new level. זה היום הרביעי לסופה, ומיליוני התושבים בעיר הגדולה באוסטרליה ממשיכים להתמודד עם שיטפונות והצפות. ישנם אזורים בהם ירדו גשמים בכמות השווה לזו הממוצעת בשנה שלמה. We're being warned the flood crisis gripping Sydney is far from over. 23 local government areas have been declared natural disaster zones. 50,000 בני אדם פונו או עומדים להתפנות מבתיהם על רקע התחזית על התקדמות הסופה במדינת ניו סאוט ווילס. We will see more rain moving north into Hunter today and then that into tonight will move to the mid north coast. This event is far from over. עד כה, אדם אחד נהרג, יותר מ-100 נפצעו, 4,000 תושבים נזקקו לחילוץ. My husband's a yachty, so he pays attention to the tides, and he said it's going to get worse when the tide comes in, but I had no idea it was going to come up here. הסופה נמשכת זמן רב כל כך, שיש כבר מי ששב לביתו, רק כדי לגלות שלא נשאר ממנו הרבה. It was only that deep when I walked out. And when I come back the next day, it was bloody up there. הצפות חסרות תקדים בחומרתן פוקדות את אוסטרליה השנה. קווין, בן ה-82, נאלץ לפנות את ביתו כבר 3 פעמים רק בחודשים האחרונים. המפגש בין תופעת הלניניה, הגורמת להצפות, למשבר האקלים, רק מעצים תופעות שאליהן אוסטרליה רק חשבה שהיא מורגלת. There is a scenario which we need to consider that over the long term there could be drought of eastern Australia, but there are years where you have extreme wet events, such as what's going on right now. החזאים אומרים שכמויות הגשמים יפחתו והסופה תשכח בעוד יומיים. לתושבים ולבעלי החיים נותר רק להחזיק אצבעות.